יומי דפנו, ואו בשור מתחיל בעזרת השם, אמצע העמוד הקודם, עשר שורות מלמטה, כי עושה רב דימי בשיעור הקודם למדנו, הבאנו מה שרבי יהודה אומר, לא היה בביסמיגדו שויפור קופה כדי להניח בר מויס של קיני חויבו. למה? מפני אתר רויבס. אז רבי יוסף ניסה לומר שהכוונה היא שחוששים שמא יתחלף שויפור לדובו עם שויפור חויבו. ואז הקשינו, אפשר לכתוב על השויפור. אמרנו, אולי רבי יהודה לא סובר סרבקסיבי. הוכחנו שרבי יהודה כן סוברקסיבי. ממילא צריך לפרש באופן אחר מה הכוונה מפני התאוריבוס. אומרת הגימור כי עושר רב דימי כשרב דימי הגיע מארץ ישראל לבובל עומר. עמרי במערובה בארץ ישראל הסבירו כך. גזירו משום חטוס שמסו בעולהו. זאת אומרת כך. כל אחד יבוא שהוא חייב כן, אך עשוי לו, אך חטוס, הוא יניח שם את הכסף. חוששים, איך הכויאנים יכולים עכשיו להקריב את כל ה... קופה כאן, ייתכן שאחד מאלה שהכניסו כאן את הכסף, בין הכנסת הכסף להקרבה, אחד מהם מת. ואז יש לי כאן מוי של חטוס שמעיסו בעליו חטוס שמעיסו בעליהו, כבר למדנו למי זה? אם זה עדיין כסף, אז צריך להטיל את הכסף לים המלח. לכן לא היה שויפו לקינא חויבו. שואלת הגימור, מיכאי שינן, שאדם מת? ועוד נאן, השליח חטוס מדינא סיאם, אדם גר בחוץ לארץ, ועשה אביירה של חמימה דאחתוס, הוא שולח באמאס חטוס להוציא ישראל להקריב. ומגיע לביס המקדוש, הכויאנים לא צריכים לחשוב שמא אביילים מתו. ואז חתו שמייסו בעליו מה קריבינו ייסו בחזקס שהוא חיים. כל אדם יש לו חזקס חיים, מקודם הוא חיים, חזור כדי מי קורא, מעמידים אותו על חזקס חיים. אז גם כאן למה נחשוש שאחד מהם מת? אלו משום חתו שמייסו בעליו ודאי. הכוונה היא, שמא יתברר במשך היום שאחד מאלו שהכניס כאן כסף לקופה מת. ואנחנו יודעים בוודאי שיש כאן בקופה חתו שחת שמייסו בעליהו. ואז כל הכסף מעורב, לא יודע מה שלו, מה שלו. טייסס הזכרנו מהשיעור הקודם, אומר שכל אחד שם בחבילה את הכסף שלו, אבל לא כתב שם על החבילה. ואז היה לא יכול להקריב את כל החטוי שקם בקופה, ולכן לא עשו שויפו למו, לקיני חויבו. כך מסבירים את שיטה עשרה ביהודי. שואלת עכשיו הגימורי למה? אפילו אם יוודא לי שאחד מהם מת, וניב רויר ארבו יזוז זה, שאני אטול ארבע זוז מהקופה, רש"י עושה חשבון שהארבע זוז היה בזמנם שווי של עוף אחד ואני אחליט שהארבע זוז האלו זה של אחת או שהם עיסו בעליהו וניש דה במאי, אותו, את הטעם את, את, הארבע זוז אני יטיל לים והנוך וכל שאר החטוי שקם הקופה נישתרו. עונה גימור רב יהודה לסלי בריירה. כידוע יש כמה פעמים בשאס מחלויקס האם יש בריירה או אין בריירה. האם אפשר לעשות עכשיו איזשהו חלויס שיתברר למפרע אחר כך לאיזה צד החלויס היה החל, כמו שנראה לעלון דוגמאות, ליאן אירו, ליאן הפרוש אסטרומי. רבי יהודה לא סובר ברירה, לא אומרים ברירה. ולכן גם כאן אי אפשר לברור ארבע זוז ולומר שהארבע זוז האלו, הם אלו של זה שמת. למעשה הגימורי כאן היא דבר פלא, כמו שהראשונים טמאים. מה זה שייך למחלואי כס, האם יש ברירה או האם ברירה? המחלואי כס היא בדבר שעשו אותו על תנאי שיתברר אחר כך, כמו שנראה דוגמאות להלן. אבל כאן כל אחד הכ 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 הכניס לקופה שלו כסף. ואז אני אוציא ארבע זוז? אז למען דומה יש בריירה? אז התברר שהארבע זוז שהוצאתי באופן מקרי, זה הארבע זוז שזה שמת? מי חטייסה. מסבירים הראשונים טויסטושונים קם בצד, טויסטורוש ביתר ביור, שהכוונה היא כך. אילו רבי יהודה היה סובר בריירה, הייתה תקונה לעשות שויפו לקינא חויבו. מה עכשיו? שמא התברר למשך היום שאחד מאלה שהכניסו כאן את הכסף מת ויש כאן חתו שמאייסו בעלו יש כאן ארבע זוז של חתו שמאייסו בעלו. עדיין יש פתרון. כל אחד יכול להכניס את הכסף שלו בתנאי ואז הוא כבר לא צריך לומר את התנאי כי יהיה תנאי בזני שכל אחד שמכניס על תנאי מה שבזני הסכימו. מה התנאי שיעשו? דהיינו כל אחד שמכניס כאן ארבע זוז לחתו מכניס כאן ארבע זוז לחתו ארבע זוז לא יהיה לא, לא. את הארבע זוז לחתו הוא מכניס כאן על תנאי. איזה תנאי? שאם יתברר במשך היום שאחד מאלו שהכניסו כאן מת, ואז ייקחו ארבע זוז מקריים, ויחליטו שהם ארבע זוז של זה של המת והכניסו את זה לים המלח, אז כל אחד מכניס על תנאי, שאם זוז שלו הם יצאו לזריקה לים המלח, אז הוא יקנה אותם למת. וכל אחד גם חושב שאם הוא ימות, אז הארבע זוז שלו הוא מקנה עבור זה שאת הארבע זוז שלו יזרקו לים. ואז ממור נפשך, אם הארבע זוז שהוצאת עם זה, שבאמת מת, אז ודאי טוב. אם הוא הוצא את האר בזוז של אחר, אז עכשיו מתברר למפרע שזה שהכניס כאן את האר בזוז האלו, הוא יקנה אותם לזה שמת, וזה שמת יקנה את זה לזה שאת האר בזוז שלו הוציאו. ואז אם רבי יהודה היה סובר ברירה, היה אפשר לעשות את כל החשבון הזה. רק כיוון שרבי יהודה לא סובר ברירה, הוא לא סובר שאפשר מחר לקבוע מה שהיה אז, זה לא מתברר למפרע שמאז היה כך ועכשיו נהיה כך, ולכן סובר רבי יהודה, אי אפשר לעשות קופה לקיני חויבו. מברר את הגימורי, מנולון, מניין לך שרבי דו לא סובר ברירה אי לימי אם אתה רוצה לומר לימוד את אתנן. הלא ייקח יין, יין מבין הכוסים ערב שעה בשמחה שייכו. רש"י מביא שבזמן יותר מאוחר, גזרו על הכוסים שאסור לשתות מיינם כמו יין של גוי. אבל בזמן המשנה עדיין היה מותר לשתות יין של כוסי. כוסים יש מחלוקת, גירי הרויו, גירי ימס, היו בזמן מלך אשור. הקופונים, הכוסים אינם מפרישים טרומסומייסרס, אדם שקונה יין מכוסי. הוא צריך להפריש את כל הטרומס, כל המייסרס, עוד יותר מדמי שקונים מהמורץ, שלא צריך להפריש טרומק גדולה, הכל צריך להפריש. עכשיו כך, הוא לקח יין בערב שעה בשמחה שייחו, אין לו זמן להפריש לפני שבת. רש"י נראה שלא גורס את המילים ערב שעה בשמחה שייחו, אלא רש"י אומר שאין לו כלים להפריש, אין לו כלים להוציא מהיין, כלי לטרומק, כלי למייס רישן. אז מה הוא עושה? הוא יכול להשתמש בדין של ברירה. אוימד ואוימר, יש לו חבית, למשל של מאו לוג, שני לוגים שאני אוסית להפריש, אחרי שבת, אחרי שיהיו לכלים, אני יוציא מכאן שני לוג. אז מה שאני אוציא אז, למחר, מחרתיים, אני כבר עכשיו קובע הרי אנטרומה. חז"ל תקנו הרי שעה עם בן אוניס אחד מחמישים, אם יש לו מאו לוג, צריך אחד מחמישים, שני לוג להפריש לתרומה גדול לו. עשור או שאני אפריש, למחרת, אחרי כמה ימים, אני עכשיו אומר שמייסר רישן. וטויסס אומרים שלכאורה אחרי שהוא כבר הפריש 2 יש לו כבר רק 98, עשירית של 98 זה 9.8 לא 10, אז טויסס אומרים אין נוכחן לעמד, כמעט 10, אין הכוונה בדיוק 10. טויסס בגיטנה אומרים אחרת, כיוון שמדוירייסה מספיקה טיפה אחת, חיטה אחת פותרת את כל הקרי, אלא מה חז"ל תיקנו שיפריש שוחד מחמישים, אבל חז"ל לא תיקנו על חשבון הלווים, הלוי הוא צריך לקבל עשירית מכל המאה, פחות טיפה, ולכן עשור המאייסר ראשון. ושוב הוא אומר מה שאני אפריש עשור או אחרי שבת, אחרי שיהיו לכנים, זה עכשיו כבר יהיה מייסר אישן, תשער שני הוא ומייחל. מה הכוונה? אחרי שהוא כבר הוריד מייסר שייני, יש לו תשעים, הוא צריך להוריד עוד עשירית למייסר שני, בשנים שיש מייסר שני, בשנים אחרות יש מייסר עוני. מייסר שייני, יש לו דין שאפשר לבדות אותו על כסף, את הכסף לעלות לירושלים, במקום את המייסר שייני בעצמו. אז מה שהוא יכול לעשות עכשיו לתקן, בלי להשתמש בבריר הוא צריך לתקן מיד. ולכן את המעיס השני הוא קובע עכשיו מיד. הוא אומר תשע לוג שבצפון החבית או בדרום החבית הם עכשיו מעיס השני תשע לוגים. ואני מיד עכשיו מחלל את הגדושה של תשע לוגים הללו על כסף, וזה נהיה חולי. ושויסה מיד הוא סומך על בריירה, דהיינו שלמחרת, אחרי כמה ימים, הוא יפריש שני לוגים. אני אומר, אלו שני הלוגים שהיו לכתחילה אז כבר תרומל. זה משהו שאתה... זה חולין, והוא הדין עם העשור המאייסר ראשון. דבר רב מאיר כוס עובר יש בריירה. אבל רב יהודה ורב יויסי ורב שמעון אויסרים. אז מה תרצה להוכיח מכאן? למה הם חולקים על זה? על מהיין בריירה הם סוברים שאין בריירה, ואני לא אומר שאחרי שהוא מפריש את השני לוג, אני אומר זה השני לוג שהיה למפריע. לא סומכים על בריירה. וכל מה שהוא לא הפריש, אין כאן הפרוש אסטרומה. ממאי? איך תוכיח מכאן שכך סובר רב יהודה שאין בריירה? דיל משי נוסום הוא מטעם אחר כדקוטון את היימה. כת מהו הטעם שהם שח... חלקו על, חכו... על רמיהו? אומרו לו לרמיהו, יא תא מוידא שיש חשש, שמי יבוקה אנויד, שמא לפני שהוא יספיק להפריש את הטרומה, את המסרישן, ייבקה אנויד וישפך כל היין, ונמצא שויסת וודים למפריע. הרי מה הוא אמר? שני לוגים שאני עושה להפריש יהיו טרומה. אם הוא לא יפריש אותם בפועל, אז כל הטרומה שהוא עשה לא יצא אף פעם לפועל, אז הכל היה תבל, הוא שתה תבל. ואומר להם רב מאיר לקשי בוקה, אומר רש"י לקשי בוקה נחוש לו, כלומר לא חיישינן לשם אייבוקה, דאפשר דמוסר ללשויימר שישבור שלא ייבקע. אז רואים שהם חולקים עליו מטעם אחר, לא מטעם שאין ברירה. אה לא, היכן אנחנו רואים שרבי ליהו לא סובר ברירה? מדתוני איוי, איוי זה שם חוכם שהוא שנה ברייסה, איזה ברייסה הוא שנה? דתוני איוי. זה הלוכה בילחס איירובין. במסכת איירובין למדנו. אדם רוצה לצאת מחוץ לעירו בשבת, מותר לו ללכת רק אלפיים אמו. אם הוא רוצה ללכת יותר מאלפיים אמו, הוא יכול להניח עירוב תחומים. הוא יוצא בערב שבת אלפיים אמו מעירו, מניח שם אוזן שתי סודס ואומר כאן מוקם שבי סוסי, ואז יש לו אלפיים אמו לכל רוח ממוקם ירובי. אפילו שהוא חזר למעשה הביתה ובכניסת השבתה בבית, מוקם ירובי, שם זה מוקם שבי סוסי. שם כתוב, אם אדם רוצה ללכת לדרשה של חוכם למשל, ולפי חוכם שיש בריירה, אז אפילו שיש שני חכמים, חוכם אחד הולך להגיע לצד מזרח של עירו, חוכם אחר הולך להגיע לצד מערב של עירו. הוא רוצה בשבת להחליט לאיזה חוכם הוא הולך. ברגע שהוא עושה עירוב לצד מזרח, הוא לא יכול לעשות עוד עירוב לצד מערב. ברגע שהוא הרחיק את עירוב המעירו לצד מזרח אלפיים עמו, לצד מערב אסור לו לצאת אפילו פציעה אחת. אז הוא מניח שני עירובים, עירוב אחד אלפיים עמו למזרח עירו, ועירוב שני אלפיים עמו למערב עירו. ואז הוא אומר למחרת בשבת אני אחליט. אני אחליט אם אני רוצה ללכת לחכם שבמזרח, או לחכם שבמאייריב. ומה שאני עכשיו אחליט בשבת בבוקר, יתברר למפרע שהעירוב הזה זה חל. כי העירוב צריך להניח אותו בערב שבת. כי יש בריירה, ואני אומר, כשהוא מחליט בשבת בבוקר שהוא רוצה את העירוב למזרח, זה יתברר למפרע שזה מה שהוא רצה גם בערב שבת, כי יש ברירה, והוא יכול להשתמש בעירוב הזה. בשבת הוא יכול להחליט. רבי יהודה חולק. רבי יהודה הימר, אין עודו מסנה על שני דבורים כאחוד. אולי חול על שני דבורים, להניח שני רובין למחרת אלו זה כן הוא יכול לעשות, שאם יש חוכם אחד, לא שני חכמים, הכל לא יודע אם החוכם הולך להגיע לצד מזרח או לצד מערב, הגמורה כעת הבינה שהחוכם רחוק מעירו באלכסון, יכול להגיע גם לצד זה, גם לצד זה. אז הוא מתנה, אלוהים בוא חוכם למזרח, עירובה ולמזרח הוא אומר כך, אם החוכם יבוא מחר למזרח, אז העירובי שהנחתי במזרח עירי, הוא אוכל. למייריב, אם החוכם יגיע למייריב, עירובו למייריב. אבו לכאן ולכאן, אבל נניח שני עירובו ולומר, מחר יגיעו שני חוכם, אחד כאן, אחד כאן, אני אחליט מחר לאיזה חוכם אני רוצה לבוא, איזה חוכם אם יגיע לכאן או לכאן, לאי. כך שנה איוי. אז קודם כל ואבינם בו התקשרנו בברייס הזו, מה ישנה לכאן ולכאן דלוי, ומחר יחליט לאיזה חוכם הוא רוצה ללכת? דה עם בריירה. רבי זה לא סובר בריירה, הוא לא אומר, אתה עכשיו יכול לברר איזה אירו רצית בערב שבת למזרח ומייריב נעמה מהם ברירה, אם זה רק חוכם אחד, והחוכם צריך להגיע או לכאן או לכאן. והגימור הבינה שרק בשבת החוכם יתקרב או למזרח או למייריב. אז זה שוב תלוי בברירה, להיכן החוכם יגיע? ואומר רבי יחנון, לא כמו שסברת שהחוכם עדיין לא הגיע, בשבת הוא יגיע ויתברר הדבר. כשיהיה כבר בו חוכם. מדובר שהחוכם כבר הגיע או למזרח ריב, או למייריב עוד לפני שבת, עוד לפני כניסת השבת. רק הוא לא יודע באיזה צד החוכם נמצא. אז הוא אומר, אני מניח עירוב גם למזרח עירי, וגם למערב עירי. היכן שהחוכם נמצא, שם העירוב אני רוצה. אם הוא במזרח, אני רוצה את העירוב של מזרח. אם במאי עיריב, אני רוצה את העירוב של מאי אז העירוב כבר נקבע עכשיו. כי עכשיו כבר הכניסת השאב"ס יודעים איפה החוכם. רק הוא לא יודע, למחרת הוא יברר איפה החוכם. זה כבר רק חיסרון ידיעה, זה לא דבר שצריך עוד לברר, פעולה שצריך עוד פעולה שצריכה עוד החוכם צריך עוד להגיע. החוכם כבר הגיע. אז למעשה מה רואים כאן? שרב וממילא לכן אין את העצה להוציא ארבע זוז ולהטיל לים המלח ולכן סובר רבי יהודה אי אפשר לעשות קופה לקין אי חויבו שמא במשך היום יוודא לנו שאחד מזה שהניח כאן מויס לחטוסוי מת. ואשתדא אמרין אל רבי יהודה איימא ריירא או כסי ואיסלה כמו שסיכמנו בשיעור הקודם אפשר לכתוב סומכים על כתיבה. יום הכיפור עם נע, מנע מנאביטרי למה לא עשו שני קנים ונכתב עליו על אחד נכתוב פר על אחד נכתוב שעיר ולא יצטרכו <אנס> לעשות רק כאן אחד שהכהן יצטרך לקחת את דם הפער ולהניח את דם, דם הסעיר ולהפך זה יותר קשה לכהן. עונה גימורי משום חולשה דה גודל לאווה דעתי. כיוון שהכהן גודל כל אבוידס היו עם עליו והוא צם אז חוששים שהוא לא ישים לב אפילו שיהיה כתוב הוא לא ישים לב והוא ייקח את דם הפער במקום לקחת את דם הסעיר או להפך. רק במשך השנה היו 13 קופות וסמכו על כתיבה כי בדרך כלל אפשר לסמוך על כתיבה. דהי לא יתאים מאוחי אם לא תתרס את התירוץ הזה. בלא כסי ונאמי אפשר להבחין מהו דם הפר ומהו דם הסויר. היי נופיש והי זוטו, לפר יש הרבה יותר דם מאשר לסויר. פר זה בימה הרבה יותר גדולה. אז רואים איזה מזרק יותר מלא. וכי תהים אלוהים יקבל לכולי, לא מקבלים את כל הדם, את כל דם הנפש. ואומר רב יהודה שויכת סויכ שיכבל אסכול דומה של פר. אסכול דם הנפש, שנאמר ואסכול דם הפוריש בוכי לסייד המזבח. וכי טעים דילמא משתעפיך מיני. אולי יישפך חלק מדם הפר ואז זה ישתווה לכמות של דם הסועיר. בכל זאת אפשר להכיר ביניהם. היי חיבר והי סומק, הדם של הפר יותר אדום מאשר הדם של הסועיר שהוא פחות אדום. רשי מביא, כבר למדנו שהמחטו הייתה מזוב אודם כדוגמא של דם הפורנט, אומרת שדם הפר הוא יותר אדום מאשר דם הסועיר. אלו מה תענה? למה סבר רבי יונא שיש חשש שהוא יתחלף? משום חולשא דקוינגוד לאוה הדעתי לשים לב לשינוי הצבע. או חנם, אלוהי יעזור לכתוב, משום חולשא דקוינגוד לאוה הדעתי הוא לא ישים לב מה כתוב, והוא ייקח בטעות את הדם של הקורבן השני. מספר את הגיבור, ההוא דנוכיס קמי דרובה. היה שליח ציבור שירד לפני התיבה, במוסף שעם הכיפורים, והוא אמר את סדר אבוידה, כמו שאנחנו אומרים סיידר אבוידה. זה היה בנוכחותו של רובה. אומר, הוא אמר בסדר אבוידה, יוצא מקודש הקודשים עם דמו של הסועיר, והניחו על כאן נוט על דם הפר והניח דם הסועיר. אומר לי, אומר לו רובה, חודק הרבונון התחלת כמו שיטס חכמים, שיש שני קאנים, והניחו על קאן שני שביכול, וחודק הרב יהודה, והמשכת שקודם הוא נטל הפר, ואחר כך הניח את דם מסויר. לפי חכמים, ברגע שיש שני קאנים, אם הניח דם הסועיר, ואחר כך ונוט על דם הפר. רק לפי רבי יהודה שיש קאן אחד, הוא חייב ליטול קודם את דם הפר, כדי להניח את דם מסויר. עד כאן דף נ"ו.